כתבתי ל-Cloud Code את הפרומפט הבא. וזה מה שהוא יצר לי. כמובן שהייתי צריך לבקש ממנו כמה עדכונים קטנים. מה שלקח לי אולי 5 דקות. כאן כבר סיימתי את השלב הראשון. והדפדפן זוכר שאני כבר בשלב השני. ביקשתי ממנו שבשלב השני יהיו מכשולים. כאשר השחקן אוסף 15 נקודות. מופיעים כדורים גדולים יותר ושווים יותר. מסורים שמתווספים. ומאתגרים את המשחק. ניתן לראות בצד ימין את מפת המגרש. בחלק העליון ניתן לראות ניקוד ובאיזה שלב אנחנו נמצאים. ניתן לראות בחלק התחתון סימון אינדיקציה באיזה מצב אני בשלב. בחלק התחתון משמאל ניתן לראות כמה חיים נשאר לשחקן. פשוט מטורף. מה שיכול לייצר עם קצת הכוונה מצידנו. אפשר לייצר דברים מדהימים. אני רק מדמיין מה אפשר לעשות עם כמה שעות עבודה על תוכנה כזו או אחרת. סיום השלב. מעבר לשלב הבא. יש עוד כמה דברים לשיפור. אבל בסך הכל, היכולות של Cloud Code פשוט מרשימות. מזכיר לכם שאם אתם רוצים להתנסות במשחק, הלינק והפרומפט ההתחלתי בתגובה הראשונה.